כדי לפתח אפליקציה לפייסבוק אשר עושה שימוש ב-PHP SDK, יש תחילה להוריד את ה-PHP SDK באתר github.com/facebook/facebook-php-sdk. ניתן להוריד את ה-SDK. מדובר בסך הכל בשני קבצים, בקובץ facebook.php ובקובץ base_facebook.php. אלה שני הקבצים שיש צורך שיהיו יחד עם הקבצים שאנו מפתחים. כלומר, בדוגמה שעכשיו אנחנו נפתח, יהיה את הקובץ index.php אשר כולל את הקוד שאנחנו כותבים, ובנוסף יהיו את שני הקבצים הללו, ו-index.php יעשה בהם שימוש. בתוך הקובץ facebook.php יש הגדרה של קלאס בשם פייסבוק. בקוד שאנו נכתוב, אנו ניצור תחילה אובייקט מהקלאס פייסבוק. בקובץ שבו יש את ההגדרה של הקלאס פייסבוק, יש שימוש בקובץ השני, base_facebook.php. לאחר שה-SDK יהיה ברשותנו, השלב הבא יהיה להגדיר את האפליקציה שאנחנו רוצים לפתח. כל אינטראקציה עם הסרבר סייד של פייסבוק יש להגדיר כאפליקציה נפרדת. אנו נעשה זאת בכך שנגלוש ל-developers.facebook.com, וכאן למעלה נוכל למצוא את האפשרות לבחור באפס. אם ה-Developer Application עדיין לא מותקן באקאונט שלכם, אז אתם תדרשו להתקין את ה-Developer Application, ורק לאחר מכן באמת תהיה לכם את האפשרות ללחוץ על Create New App ולהגדיר Application חדש. נציין את השם של ה-Application, יו-יו-גגה לה. אוקיי, יו יו גגה לה, זה גם השם של הנאמספייס, ונלחץ על קונטיניו. נמתין בסבלנות ו התוצאה צריכה להיות אפליקיישן חדש בסרבר סייט של פייסבוק. כפי שניתן לראות, לאפליקיישן החדש יש App ID וגם App Secret. אלה שני הערכים שאנו צריכים להשתמש בהם בקוד שאנו כותבים. לקונסטרקטור של הקלאס פייסבוק שאנו קוראים להפעלתו יש לשלוח מערך עם שלושה אלמנטס. האלמנט הראשון, ה-key הוא App ID וה-value הוא ה-App ID שיש לאפליקיישן שלנו. האלמנט השני, ה-key הוא secret וה-value הוא אותו App secret של האפליקיישן שיצרנו. האלמנט השלישי, ה-key הוא cookie, ה-value הוא true, כי אנו מעוניינים שמאחורי הקלעים יעשה שימוש ב-cookies. כיוון שאנו מפתחים כעת אפליקיישן רגיל לפייסבוק, אפליקיישן שהיוזר כאשר הוא ישתמש בו, ישתמש בו מתוך האתר של פייסבוק, כלומר מסביב יהיה לנו את הסרגל כלים הסטנדרטי של פייסבוק, ובמרכז יהיה אייפריים שבתוכו האפליקיישן שלנו יוצג, נבחר ב-App on Facebook, ונציין את ה-Canvas URL. Canvas URL זה בעצם אותה כתובת URL שאם פונים אליה אז מקבלים בחזרה את התוצאה של index.php, הוא הקובץ העיקרי שאנו מפתחים. אז במקרה שלנו, את הקבצים של האפליקיישן אנו נשים בתוך תיקייה בשם לוגין שבתוך FB, שבתוך ערוץ דירקטורי של האתר בלסקי, ולכן בהתאמה נרשום
www.abelsky.com/fb/login ולבסוף סלש נוסף. שימו לב שכאן יש צורך לרשום כתובת URL שלא כוללת שם של קובץ, אלא כתובת URL שמפנה לתיקייה, ובסוף הכתובת URL יש לרשום סלש. באופן דומה נרשום גם את ה-Secure Canvas URL, שזה בעצם אותו דבר, רק שבמקום HTTP, HTTPS. שימו לב ל-Canvas Page שנוצר, זו כתובת ה-URL שאם פונים אליה, אז למעשה פונים לאפליקיישן שפיתחנו. ואפשר לפנות לכתובת URL HTTP או HTTPS, היינו אך, שני המקרים בעצם תהיה פנייה לאפליקיישן שפיתחנו, מתוך כוונה לראות אותו בתוך הפריים של פייסבוק. בואו נעתיק את הכתובת URL הזו, כי יש להשתמש בה בתוך הקוד, תכף נראה איפה. אחרי שיצרנו אובייקט מהקלאס פייסבוק, נפעיל עליו את get user, את הפונקציה get user. במידה שה-current user כבר התקין את האפליקיישן, אז לתוך דולר יוזר ייכנס ה-ID של אותו current user, כך שנוכל כאן לבדוק האם בתוך דולר יוזר אכן יש את ה-ID של ה-current user. אם ה-current user עדיין לא התקין את האפליקיישן, אז בתוך דולר יוזר יהיה את הערך 0, ואז בעצם כאן יהיה false, ונגיע ל-else. ב-else, מה שמוחזר חזרה לדפדפן זה קוד ב-JavaScript שגורם לדפדפן להעביר את היוזר לכתובת ה-URL שבאמצעותה אפשר להתקין את האפליקיישן. זו אותה כתובת URL שמקבלים כאשר מפעילים את הפונקציה getlogin URL על אובייקט הפייסבוק שברשותנו. כאשר מפעילים את getlogin URL, אנחנו שולחים כארגומנט אובייקט מסוג array שיש לו שני אלמנטס. האלמנט השני, ה-key הוא scope וה-value הוא string עם רשימה של ה-permissions שאנו מעוניינים לקבל מהיוזר את אישורו עבורם. האלמנט הראשון, ה-key הוא redirect URI וה-value זה בעצם כתובת ה-URL שאליה אנו מעוניינים שהיוזר יועבר מיד אחרי שהאפליקיישן יותקן בהצלחה, ובדרך כלל מקובל לבחור באותה כתובת URL שאם פונים אליה אז מפעילים את האפליקיישן, כלומר רואים את האפליקיישן בפעולה. אפשר בהחלט להשתמש ב-HTTPS. בואו נעדכן את הקבצים שיש בשרת. facebook.php ו-base_facebook.php כבר נמצאים בשרת בגרסה העדכנית שלהם. מה שנותר לעדכן זה רק את index.php. נחץ OK. בואו ננסה בתור יוזרים, בתור יוזר, לגלוש לאותה כתובת URL שבה האפליקיישן יופעל, ונראה כיצד אני באופן אישי מזוהה בתור מי שעדיין לא התקין את האפליקיישן, מקבל את האפשרות להתקין, מתקין אותה, ולאחר מכן רואה את האפליקיישן בפעולה. אוקיי, אני מזוהה כמי שעדיין לא התקין את האפליקיישן. כאן אפשר לזהות כיצד לתוך דולר יוזר מוחזר ערך 0, כי עדיין לא התקנתי את האפליקיישן, ואז אני בעצם מוצא את עצמי מועבר בהתאם לקוד הג'אבסקריפט הזה שחוזר לדפדפן, מועבר לאותה כתובת URL שבה אפשר להתקין את האפליקיישן. נבצע את ההתקנה. ובסוף תהליך ההתקנה נועבר לתוצאה
שמקבלים כאשר גולשים לאפליקיישן והאפליקיישן כבר מותקן, כלומר לקבל את האוטפוט בהתאם לשורות קוד האלה.